אז תחשוב לזה דור. לא, תשמע, אתה מגדל אותו, אתה מאכיל אותו פעמיים בשבוע. נותן לו גלדות. פעם בשבועיים. אה? פעם בשבועיים. פעם בשבועיים. כן. מה? אתה יכול להחזיק את אחד הנחשים. מיכל, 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 איפה את הולכת? אסף? לא הרבה. לא הרבה, תמצא את זה. 20 קילו. תקיש אותי נחש, מאמי. תקיש אותי נחש. כן, וזה בחולות, במדבר.